בסיכון, אנשים עם מוגבלויות וצרכים מיוחדים. העמותה מקימה תוכניות סיוע והשרה בתחום התקשורת והמוזיקה, ומקרבת בין תרבויות במגזרים השונים. תרומתכם קטנה כגדולה, יכולה לסייע לאלפי אנשים. לתרומות חייגו עוד היום, 03-677-3636. עמותת כל נותן, המרכז לסיוע חברתי. כל נותן, המרכז לסיוע חברתי. כי המוזיקה קובעת. אתם מאזינים לתוכנית זמן זהב, חשיבה חיובית והעצמה לבני ובנות גיל הזהב ואמצע החיים, בהגשת נעמי חייקה. ערב טוב, מאזינות ומאזינים, ברוכים הבאים לתוכנית נוספת של זמן זהב. תוכנית שמנגישה לכם ידע, כלים ורעיונות להעצמה, שמחה וחוסן. אני נעמי חייקה, אני מזמינה אתכם להצטרף אליי. 7 לאוקטובר פגש אותנו ומשהו נסדק בנו. מדינה שלמה התעוררה לבוקר שלא דמיינה. כאב, אלם, זעם, אפילו גם התעוררות. גילינו מי אנחנו, גילינו שהלב הישראלי יודע להתכווץ, אבל גם להתרחב. ראינו צעירים שעוזבים מסיבות וחוזרים לקרב, ראינו אבות שקיבלו צו 8 בלי להסס, מנהלים שסגרו מחשבים ופתחו מחסניות. לדעתי, בתוך הכאב הגדול הזה קמה גם ציונות חדשה. לא זו שבספרי ההיסטוריה, אלא זו שחיה ופועמת כבר עכשיו. ציונות של אחריות, ציונות של ערבות הדדית, ציונות שאומרת אנחנו כאן ואנחנו נשארים. היום איתנו אדם שמגלם בדיוק את הסיפור הזה. יוסי טובור, מנכ"ל חברה באזרחות, איש משפחה, איש ניהול, אזרח מן השורה, סגן אלוף במילואים באוגדת עזה. ביום אחד שוב לבש מדים, שוב נשא אחריות, שוב עמד בקו האש. בקו שבו החלטות אינן תיאורטיות, הן גורליות. מה קורה לאדם שחי בין העולמות האלה, אזרחי וצבאי? איך נראית בכלל מנהיגות כשהיא נבחנת תחת אש? מה עובר בלב כשאתה משאיר בית, משפחה, עובדים ויוצא להגן על מדינה שאתה אוהב? היום אנחנו לא מדברים רק על שירות מילואים, אנחנו מדברים על שליחות, על זהות, על מחיר ועל הזכות. יוסי טובור, ברוך הבא לזמן זהב. תודה רבה. יוסי, רק את המיקרופון ככה תעלה, כדי שנשמע אותך. אנחנו רוצים להכיר אותך, יוסי. ספר לנו איך היית, מי היית ב6 לאוקטובר, יום לפני שפרצה המלחמה. 6 באוקטובר, זה ערב שמחת תורה. נכון. אבא ל6 ילדים, נשוי. עם ניסיון די גדול, שאני חושב שהצלחתי לצבור עד אותה נקודה בחיים, גם במישור הצבאי, גם במישור האזרחי. החיים האזרחיים שלי היו שזורים כל הזמן בתוך החיים הצבאיים, עשרות ימי מילואים מדי שנה, אבל בפן האזרחי, הייתה תקופה לא קצרה שעבדתי כיועץ אסטרטגי של פוליטיקאים, במספר מפלגות, בעיקר חדשות שהוקמו בזמנו. ואחרי התפקידים הסמי-פוליטיים האלה, עשיתי מספר תפקידי ניהול, מחברות של עשרות אנשים ועד חברות של אלפי אנשים, אלפי עובדים שעובדים תחתם. בסוף הנגיעה הזאת באנשים כל הזמן דיברה אליי. וכל התפקידים האלה היו זורים כל הזמן
לנהל אנשים, בלגעת באנשים, בלהבין מה הם צריכים ולהוביל אותם אחריך. אז אתה ב6 לאוקטובר, אתה בבית, נכון? אזרח מן השורה, איש מילואים, כשקוראים לך אז אתה מגיע, אבל שום דבר שלא עולה בדעתך, שיום למחרת השתנו החיים שלך. בדיוק ההפך, הייתי אמור להיות שבת, הייתי אמור חתן תורה באותה שבת. מה זה אומר? בשמחת תורה יש מספר תפקידים במהלך הטקס שעולים לתורה וקוראים בתורה. אחד מסיים את התורה, אחד מחבר בין סוף החומש האחרון לתחילת הראשון, ואחד קורא את הראשון. אוקיי. אז זה תפקידים שמתכוננים אליהם, גם נפשית, גם חברתית, וכאילו הפוקוס של ארוחת ערב ביום שישי, בערב החג, בשמחה בחוץ, בהקפות, עם כל החברים, עם המשפחה והכל, מהאזור שהוא הכי מחבר ומאחד בין סוף וההתחלה. ומשפחה, וחג, וילדים, אז תראה, בנקודה הזאת, יום לפני, שאתה מספר, אנחנו נצא לשיר ראשון, שאתה בחרת, שלאחריו נשמע מה קרה בבוקר 7 לאוקטובר, ואיך זה פגש אותך. מי יודע כל כאב, מי רופא לי שבורי לב, יוצא אור וחושך, עושה שלום ומלחמה. מי יושב על כיסא דין, מתכסה ברחמים, מוכן וסולח, מביט ויודע, ומי ירפא ליבי, אל מי אני מתגעגע, כמו ים שאין לו חוף, רק תגיד לי מי יחבק אותי, והבטיח שאני לא אכנע בסוף. מי היה עובר יהיה, מי ממית ומחיה, פותח ידיים, מצמיח כנפיים, ומי ירפא ליבי, אני מתגעגע, כמו ים שאין לו חוף, רק תגיד לי מי יחבק אותי, והבטיח שאני לא אכנע בסוף, שאני לא אכנע בסוף. אני מתגעגע, כמו ים שאין לו חוף, רק תגיד לי מי יחבק אותי,
מבטיח שאני לא אכנע בסוף, שאני לא אכנע בסוף. אוקיי, יוסי, אז אנחנו חוזרים לבוקר השביעי לאוקטובר, אז אני משערת שהיית בבית הכנסת, נכון? בדרך לבית הכנסת. בדרך לבית הכנסת, ואז מה קורה? בדרך כלל הטלפון נמצא יחד איתי, למרות שאני אדם ששומר שבת, משפחה שלי משפחה דתית. טלפון תמיד איתי בכוננות, כי כבר קרו שבתות שהקפיצו אותי בשבת, והפעם הטלפון לא היה עליי. הטלפון נשאר בבית הכנסת, בגלל כל השמחה שדיברנו עליה בערב הקודם, וכשאני בדרך לבית הכנסת, אני שומע, זה בערך באזור השעה 7:30 בבוקר, אני שומע פיצוצים ברקע, ואני אומר, אוקיי, זה המחצבה ברמלה, בשבת. אתה גר באזור מודיעין? נכון, אני גר באזור מודיעין. וכשאני מגיע לבית הכנסת ואני פותח את הטלפון, חושכות עיניי. כי מה שמופיע לי בטלפון זה הודעות שמגיעות מהתושבים עצמם, מאחר והגזרה של אוגדת עזה, זה חלק מהשטח שבו אני אחראי על הקשר עם התושבים בחירום, ובעצם התושבים, יש להם את הטלפון הפרטי שלי, אני גם בקבוצות החירום שלהם, ואני רואה שהתושבים צועקים לעזרה. ורצף הודעות של, שהם היום אנחנו כולם יודעים מה קרה, אבל באותם הרגעים זה לא נתפס. למי שעוד פעם אחראי על החירום ביישובים האלה, שמחבלים נמצאים בתוך היישוב, כאילו מחדר שנוגע בגדר זה האירוע. אז שמחבל חדר ליישוב ולא ביישוב אחד. אז מה המחשבה הראשונה שעולה לך? קודם כל המחשבה הראשונה הכניס אותי למוד של לחימה. זאת אומרת, להבין שכרגע התרחיש שאנחנו מתאמנים אליו, שהתאמנו אליו, קורה. וגרוע ככל שיהיה, ברור לי שאנחנו כרגע צריכים לתת לזה מענה, וגם ברור לי גם שיש מי שנותן את המענה כרגע. ואני יוצא מבית הכנסת ומרים טלפון למפקד שלי, אסף חממי, זיכרונו לברכה, אבל אסף חממי כבר לא עונה לי בשעה הזאת. כבר לא ענה לך בשעה הזאת? לא. אסף מוקדם יותר נרצח בנירים, השאיר את הילד שלו בחמ"ל, קפץ לאזור הראשון שהכריז מלחמה, ובעצם שם הוא נפל בקרב עם מחבלים. הגופה שלו שוחררה בין האחרונים, כן? אבל בעצם הוא היה הדרגה הכי בכירה שנחטפה לעזה. ואני פשוט חוזר חזרה הביתה הכי מהר שאני יכול, עולה על מדים, לוקח את הנשק הפרטי שלי, 2 מחסניות, אומר לי, אשתי, קורה אירוע גדול, ואני חייב לזוז לגזרה שלי, חייב לזוז לאוגדה. אני רק אציין בנקודה הזאת, אף אחד לא הזעיק אותך, אף אחד לא אמר לך בוא. אתה קמת, לבשת מדים, נשק 2 מחסניות ויצאת לדרך. גם מעבר לזה, כל מי שניסיתי להשיג, לא ענה. כל אחד היה או בזירת לחימה כרגע, או שהוא היה לא עם הטלפון איתו עליו. ובעצם אני עולה על מדים, לוקח את הנשק ואת המחסניות, ומתחיל לנסוע הכי מהר שאני יכול לכיוון האוגדה. בדרך אני מצליח להשיג קצינה צעירה בשם ענבר, שהגיעה מספר חודשים ספורים לפני כן לאוגדה. היא עונה לי בוואטסאפ, ואני אומר, טוב, תקשיבי, זה הדיווח שיש לי מהתושבים. תרכיבו את התמונת מצב בעצם אצלכם, ובואו נתחיל לראות איזה כוחות אנחנו צוברים, ונתחיל לנהל אותם למקומות האלה. משהו מאוד טכני, מאוד נועל סדור, לצבירת כוחות ולסדר אותם לאן שצריך. ואנחנו מתחילים ככה להעביר בינינו את המידע כל הדרך. במקביל, אילן, שהוא ראש צוות חירום יישובי של רעים, היה איתי בקשר. בעצם גם אצלו עשינו תרגיל רק לאחרונה, לפני 7 באוקטובר, על חדירה ליישוב, אז הקשר גם היה מאוד מאוד חם. והוא מתאר לי את הדברים שקורים לו ביישוב. אנחנו תרוב מנהלים בהקלטות קוליות, ותוך כדי אני מנסה לכוון אליו כוחות שהאוגדה אומרת לי. דוגמה לקאוס שהיה, האוגדה אומרת שיש לך את שלדג והם בדרך לרעים, וכבר אילן מקבל איש קשר, מקבל חבירה על הגדר האחורית. באיזה שעה זה?
8:30 בבוקר בערך. ממש על הבוקר, זאת אומרת, האירוע התחיל ב6:30, נכון? האזעקות הראשונות, נכון. וב8:30 אתה כבר בדרך לשם. אז בוא נתקדם, וספר מה היה בדרך. אז אחד מהתסכולים הגדולים היה באמת, אתן לכם לשמוע את ההקלטה כן, הזאת. בוא ננסה לשמוע את... זו הקלטה מהאירוע עצמו, אתה בדרך, נכון. ומישהו או מישהי... מישהו, זה אילן, הראש צחי של רעים, בעצם אנחנו מנסים לסדר שיגיעו אליהם כוחות ליישוב. אז בוא נשמע, אני מקווה ש... לא שומעים, תרים את זה, שומעים. אני מבקש להכניס אותם לתוך היישוב, הם במסע הרג בתוך הבתים, אני מבקש להכניס אותם לתוך היישוב. יוסי, התחילו לשרוף אצלי בתים כדי להוציא תושבים, אני מבקש כוח דחוף, דחוף, דחוף. יוסי, מה קורה? מה קורה? תן לי טלפון של חבר'ה משלדג, מה קורה עם היחידה? אילן, מי חבר אליך, שלדג או דובדבן? יוסי, שלדג לא הגיעו אליי, עדיין לא הגיעו אליי. אתה יכול לשלוח מישהו לשער שיחבור אליהם, אני אדבר עכשיו עם טוב, אז אנחנו, כן, אז אנחנו מבינים, כן, אז אנחנו שומעים ממש, זה קולות ממש מאותו אירוע, נכון? מאותו אירוע, ושומעים מצוקה. והמצוקה הזאת מלווה בהרבה תסכול, כי אתה לא מצליח לסייע להם. אבל אני חדור מטרה להגיע לאוגדה, להתחמש, לקחת נשק ולצאת לסייע ברעים. אני מגיע לאזור נתיבות, ושם חוסם אותי שוטר ולא נותן לי לעבור. עכשיו, אני מכיר את האסרטיביות שאתה יכול להגיע לשוטר, לא משנה מי חוסם אותך, ולהגיד לו, אני סגן אלוף, וצריך להגיע, נותן לך לעבור. השוטר הזה פשוט, באמת, היה מאוד נחרץ, אמר לי, יש קרבות בהמשך, אתה לא ממשיך. בגדול הוא הציל את החיים שלי, כי בצומת בית הגדי היה קרבות, בהמשך לכיוון סדרות היה קרבות מאוד קשים. כנראה שלא הייתי מצליח לעבור את ההמשך. אני מכיר את הגזרה, אני עושה פרסה, ממשיך לכיוון דרום, לכביש אחר שמגיע לי לכיוון האוגדה, ובעצם חולף על פני, באזור קריית החינוך של מרחבים, חולף על פני גופה ראשונה שאני פוגש בדרך. שני אנשים לידה עם נשקים שלופים, ואני יוצר לידם ואומר להם, אתם צריכים איזושהי עזרה, והם אומרים לי, אין מה לעזור לבחור הזה, הוא כבר מת, אבל תיזהר, יש פה מחבלים. שזה איפה? בקריית החינוך של מרחבים, זה אחרי אופקים. ואני חולף עליו, מגיע לצומת אורים. צומת אורים, צוות של 2 לוחמי ימ"מ, עם נשקים שלופים. מה שלי צרם לעין זה שנשקים שלהם היו לכיוון מזרח. עכשיו, עזה היא במערב. כאילו, אם יש מחבלים, הם מגיעים ממערב, למה אתם נשקים לכיוון הזה? אני צועק להם, תעצרו, אל תירה, כאילו זה... צעקו לי לעצור, ואני אומר להם, צהל, לא לראות. הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת, מה אני עושה פה? אני צריך להגיע לעוד 4 קילומטר, זה האוגדה, אני חייב להגיע לאוגדה. אני אומר לי, תקשיב, אין לך לאן ללכת, כל האזור שורץ במחבלים, באורים כרגע מתנהל קרב, הקרב המפורסם שניסו להגיע ל-8200 והגיעו לפיקוד העורף, והיה שם קרב בתוך החמ"ל של פיקוד העורף. גם כן, אני אומר, תקשיב, אני חמוש, תן לי לעבור, אני אסתדר, אל תדאג. הוא אומר, תשמע, זה על אחריותך. ואתה עובר. ואני חולף על פניו. ואתה לבדך ברכב. נכון. אני מגיע לחסם השלישי בעצם, שחוסם אותי, רכב שחור, מחוץ לו עומד גשש בדואי, שגם בא אומר לי, תשמע, 2 מפקדים שלי נסעו לפני כן קדימה, נותק איתם הקשר. כנראה שהם נמצאים בתוך לחימה, אני אומר לך לא להמשיך, הם שמו אותי פה כדי שאף אחד לא ימשיך הלאה. אמר, תקשיב, אני חמוש, אני מקדח, הכל בסדר, אני מתקדם. אגב, בצומת הזאת בדיעבד הגיע אחריי בחור חובש, כי כשאני עברתי את הצומת ואת המחסום הזה, אחרי בערך קילומטר, ראיתי 2 רכבים שמאוחים, אחד מהם זה יונדאי לנטרה, שכולם מאוחם מקדימה, ואתה גם מריח את הריח של הפקת שריפה באוויר, אתה מבין שכרגע קרה פה קרב, אני פשוט דורך את הנשק ולוחץ על הגז בכל הכוח. עכשיו, אתה לא מבין שיש לך רק אקדח באותו רגע? שזה לא מספיק אולי? לא ברור לי שאני לא אצליח להגיע לאוגדה. לא מובן לי שזה מהלך הדברים שקורה כרגע. עם כל הרעש שהגיע על מה קורה בכל יישוב ואיפה יש מחבלים ולחימה, היה ברור לי שכשאני אגיע, אני אגיע רק כדי
להשתתף בתחקיר, לבדוק מה קרה. זאת אומרת, אתה מאמין שהאירוע כבר עד שתגיע יסתיים? כן. שיש אולי כמה מחבלים, יתפסו אותם, כן. ירגו אותם, אוקיי, ואז אתה מתקדם. אני רק אציין שהגיע אחריי רכב, שהגיע עם מצלמת GoPro, זה גם פורסם בתקשורת, והוא פשוט גם כן חולף את הבחור הזה, אבל המחבלים שהיו באותו אזור של הרכבים האלה, כנראה שאליי לא שמו לב. שחלפתי, הוא חוטף את כל הכדורים. זאת אומרת, כשאתה עברת, היו שם מחבלים? היו שם מחבלים. אבל משום מה, תודה לאל, כן. בכלל לא פגעו. אחד מהדברים הלא מוסברים. זאת אומרת, רצף הכוכבים שהסתדרו בקו ישר, הניסים, זה באמת מדהים. אז הוא הצליח לחמוק, הוא לא נפצע שם, אבל בסרטון רואים אותו חוטף את כל הכלים המחבלים האלה. אני בעצם חולף על פניהם ומגיע לצומת מעון. צומת מעון זה צומת T, שאני אמור לפנות בימינה לכיוון האוגדה, ובמרכז הצומת מונחת גופה. גופה של אישה עם סמלה, אתה רואה כבר מרחוק שזה לבוש מסורתי, ונראה לי מוזר שהגופה מונחת במרכז הצומת, בלי אף אחד מסביב, ועוד פעם, זה לא נתפס בכלל בכל מה שהתרגלנו ולמדנו, ובטח הצומת הזאת, שאני מכיר אותה מהפקודות, שהיא צומת שאנחנו מחזיקים בה באירוע, אפילו שהוא רק התראה מהגדר, אנחנו מחזיקים אותה כי זה צומת קריטית. וכשאני מתקרב לצומת T, יוצא מולי חייל על מדים של צה"ל, מדים ירוקים, מסמן לי גם כן לעצור, אני אומר, טוב, הנה יופי, מחזיקים בצומת, זה המקום שהם צריכים להיות בו. והדבר הבא שאני חווה זה, הוא פשוט פותח באש על הרכב, הכדור פוגע במרכז השמשה, חולף לי ליד האוזן, אני מתכווץ כולי בתוך הרכב, ובדרך נס שובר את ההגה שמאלה, ולא ימינה. אז פה, בנקודה הזאת, אנחנו מבינים שזה לא באמת חייל צה"ל, שזה מחבל. אני יכול להגיד שבשבריר שנייה הזה עוד חשבתי שזה חייל שפשוט... שדוץ. בגלל שאני זוכר את אלה מצומת אורים, את הימ"מ שעוד שנייה יראו, כי לא היה ברור בכלל מי מגיע ומאיפה, כי הם אמרו לי, כבר עברת מחבלים, כאילו, שתבין, באופקים כבר היה מחבלים, באורים כבר היה מחבלים. חשבתי בשבריר שנייה השני, אבל מה שקרה אחר כך זה כששברתי את ההגה שמאלה, מתוך הטרמפיאדה שהייתה, יצאו עוד 7 מחבלים, שכבר היה מובהק וברור שהם מחבלים, עם סרטים ירוקים על הראשים. אז הוא היה מחופש. כן, הוא היה פיתיון. הוא היה פיתיון, אתה חשבת שזה חייל צה"ל, הוא ירה בך, ואז כל הנוחבות יצאו כן. ואז, קודם כל, שהייתי בדרך, בכל נקודה, דיווחתי לענבר, לקצינה מהאוגדה, פה ראיתי את הגופות, פה ראיתי לוחמים ימ"מ, כדי שהיא תבין גם מי הכוחות שנמצאים, כי הבנתי שתמונת המצב לא מספיק בשאלה, אז כל נתון כזה יכול להשלים להם את התמונה, אני לא בדקתי מה, שלחתי להם את המידע. והייתי באמצע הודעות עם ענבר, וכשאני, בתוך האירוע הזה, שאני בעצם שובר את ההגה שמאלה, אז אני מצליח לצעוק לתוך הקשר לענבר את זה. תרים את זה. שומעים. כן, כן. ירו עליי? רגע, אני אקליט את זה שוב פעם. ירו עליי בצומת רעים, מחבלים בצומת רעים. בעצם אני צועק לה לתוך הוואטסאפ, יורים עליי מחבלים בצומת, אני לא בצומת רעים, אני בצומת מעון, אבל המוח היה כל כך מוכוון להגיע לרעים, אז זה מה שיצא באותם רגעים, שאתה לא יכול לשלוט כל כך במה שאתה יוצא. המחבלים יורים מכל הבא ליד. M16 קלאץ', הוא מפלח רכב כאילו שזה פחית שימורים, ופשוט אני מרגיש חבטה מאוד חזקה ברגל ימין. אני מבין שנפגעתי ברגל ימין, ואני לוחץ איתה על הגז בכל הכוח, כדי להתרחק מהמקום לנתק מגע. אחרי בערך 70 מטר, הרכב שובק חיים, הרכב נעצר, גם הגלגלים כולם נפגעו, גם המנוע נפגע, ואני פשוט פורק מהרכב ומתחיל לנהל עם המחבלים קרב. פורק מהרכב, זה אומר, יורד מהרכב, כן. ורץ? לא, אני יורד מהרכב ומשתמש ברכב כמחסה. המחבלים נמצאים 80 מטר ממני, והם פשוט יורים מהמותן. ירי מהמותן זה ירי כשאתה לא מכוון, אתה יורה בשביל לרסס. ואני מאחרי הרכב, לא אמרתי לפני כן, אבל כשסיימתי את השירות הצבאי שלי, שהייתי בסרט גבעתי, עשיתי במשרד הביטחון קורס אחיד, שזה קורס בעצם של הבטחת אישים, ואתה יורה אלפי כדורים בקורס הזה. אני יכול להגיד שכשפרקתי מהרכב ויריתי את המחסנית הראשונה, לא ראיתי כלום. היה לי שחור בעיניים. פשוט יריתי, היא נגמרה בשנייה וחצי המחסנית.
כי מה רצית להראות שיש כאן מישהו עם נשק, אל תתקרבו, או שזה אוטומט? אני חושב שהאירוע הטראומטי הזה שם אותי באיזשהו מקום של פלייט, עוד לפני פייט. והפלייט הזה היה, מה הכלים שיש לי? לזרוק את הכל החוצה, כמה שאפשר. רק נגיד למאזינים שפייט, פלייט או פריז, זה שלושת הפעים שכשאדם נמצא במצוקה והוא מתגונן, אז או שהוא בורח, או שהוא נלחם, או שהוא נעמד בלי תזוזה. קופה. קופה. ואתה כאן במקרה הזה, אתה מה מרגיש שברחת? אני יכול להגיד שהמחסנית הראשונה הייתה בפלייט. בפלייט. כי היא לא הייתה מפוקסת ולא היה לה שום תכלית. אוקיי. התכלית כל כך הייתה, היא כל כך בוזבזה, שכשיורים עליך משמונה כלים אוטומטיים, אף אחד לא שומע אקדח 9 מילימטר שיורה עליך חזרה. כן, וגם. הם לא שמים לב בכלל, ובאמת גם ככה הם המשיכו ללכת והתקדמו. מחסנית אחת התרוקנה, אני מוציא מחסנית, מכניס את המחסנית השנייה, לוקח... המחסנית השנייה היא האחרונה. אני לוקח נשימה עמוקה, ומתחיל לכוון את הירי שלי לכיוון המחבלים, ובמרחק של 50-40 מטר ממני, זה לא ירי אפקטיבי לאקדח. אקדח 50 מטר, אתה צריך להיות באמת צלף בשביל לפגוע. נשק ארוך זה כבר יותר קל, בטח שיש לך מטרה גדולה כמו מכונית. פשוט הם יורים, הכדורים נכנסים מצד אחד, יוצאים מצד שני. שאני חייב להגיד שגם כשהם ירו על הרכב, אתה כל שנייה מתכווץ ומחכה להרגיש את הפגיעה, גם כשאתה מאחריה אותו, למרות שהאקדח בידיים ואתה יורה, ברור לך שבכל שנייה, אחד מעשרות הכדורים שכרגע עפים מסביבך, יפגע בך. אתה רק מחכה להרגיש את המכה. אז מה קורה? אני לוקח אוויר ומתחיל לדייק את הירי שלי, ואני יורה כדור ראשון, כדור שני, כדור שלישי, כדור רביעי, אני מצליח לפגוע במחבל ולהפיל אותו. כשהמחבל נפל, השאר מסביבו הבינו בכלל שמישהו יורה להם חזרה. ואז הם קראו לכפל קרקע שנמצא ליד הכביש, ובעצם האוטו מסתיר אותי, הם לא כל כך רואים טוב כי הם קוראים מתחת לכביש הזה, ולי נשארו 4-5 כדורים במחסנית, ואני מבין שפה אני לא יכול להישאר. כי הם מהר מאוד התעשתו, המשיכו חזרה לנהל את הקרב, אין כדורים והם מגיעים אליי. ואני פשוט מייצר נתיב בריחה שנמצא כשהרכב מסתיר אותי. ואתה פגוע ברגל. אני לא זוכר, אני לא מרגיש כלום מהפגיעה. האדרנלין בגוף כל כך זרם שאתה פגיעה אתה לא מרגיש. אני יורד לצד השני של הכביש, בדיוק ההפך מהצד שהם נמצאים בו, ומתחיל לרוץ, בתקווה למצוא איזשהו מחסה, או מסתור, שאני אוכל או להפתיע אותם, או באמת למצוא שם איזשהו מקום להסתתר בו, אבל יש שדה חרוש, מקצה לקצה. זאת אומרת, שדה חרוש אין לה איפה להסתתר. אין אפילו תלולית קרקע, שאתה אומר, אני אשכב בה, אני אחפור על עצמי בור ואני אכנס כלום. ואני פשוט רץ, הם צמצמו לרכב, הם הבינו שאני לא שם, הם הבינו גם לאיפה רצתי, הם ירדו אחריי לשביל והתחיל מרדף. כשהם רצים אחריי, אני שומע גם את הצעקות, אני גם מבין ערבית, והם יורים, והכדורים פשוט חולפים לך מהצדדים, אני עובר ליד עמוד חשמל, וכדור שלהם פוגע בעמוד חשמל, אתה שומע נטז של כדור שפוגע במתכת, זה עושה שריקה מקפיאת דם של הרסיס שאף ממנה, ואני מזהה, זה קרה אחרי 400 מטר, לי זה נראה כמו 3 שניות של ריצה. כי כשהגעתי לשחזור והתחלתי לצלם, טוב, פה היה ההתקלות, ופה היה הקרב, והתחלתי פה לרוץ, ואני לא מוצא את הדבר הבא שאני נתקל בו, ואחרי 400 מטר אני מזהה... שזה 400 מטר, זה המון זמן. זה המון, זה רחוק. זה רחוק. זה רחוק. אבל לא הרגשת באותו רגע. לא הרגשת עד כמה רצת, עד כמה הצלחת. כן, האדרנלין בתוך אירוע כזה, שאתה מעולם לא רדפו אחריי, בטח לא בירי, ולכן זה נראה לי באמת וזק של שניות. אבל אני מזהה מהרום של גזם, הדבר היחידי שאני אומר, טוב, אני ארוץ אליו, אני אעלה, אני אסתתר בו בפנים, אני אנסה להפתיע אותם כשאני מגיע לשם, כשהם הגיעו אליי. ובעצם אני עולה על המערום גזם הזה, והמערום הזה הוא חלול, הוא בגובה של איזה 2 מטרים, אבל הוא חלול בפנים, אני נופל פנימה, אני פורק שם את כתף שמאל, היא יוצאת מהמקום וחוזרת חזרה למקום, ואני פשוט משתתח על הרצפה הכי נמוך שאני יכול, משתיק מיד את הטלפון, אקדח מול הפתח הזה של המערום הזה, ומחכה שהם יגיעו. עכשיו אמרנו באוטו, חיכיתי לקבל את הפגיעה, גם כשהיה את הקרב, גם במרדף, ועכשיו אני אומר לעצמי, לכל הרוחות, הם ראו שפניתי ימינה, אין פה שום דבר אחר. אז הם יבינו שאתה שם. והם ירססו את השיח הזה.
מה יש להם לטרוח, להתאמץ, אולי אני אראה להם חזרה, אולי הם פשוט ירססו אותו. ואני שוכב על הרצפה, ואני זוכר שאני מחכה, כאילו אני כבר שומע אותם מתקרבים, כאילו גם את הקולות שלהם, גם שהם דורכים על העשב מסביבי, שכל מה שמפריד ביני לבינם זה מטר של עשבים. בנקודה הזאת, שאתה שם בתוך המערום, המחבלים שורצים סביבך, לא אחד, לא שניים, לא שלושה, 7 אולי, נצא לשיר, שאחריו תספר מה קרה, כמה זמן היית שם, ואיך אתה היום נמצא פה. גבעת, קורא למורים, למעלה קבלה עבודות חודש במילים, אורפת, סמי שרות בוקה, היה איש חלק בחר, עכשיו דלף עוד ברצועה, מלט הספק שוך של הבק שם גד. חנן? כן. יאללה. שוב בחוץ נסיעה, את בשקט במראה, שוב התחלתי לספר לך מה שחוסך מהעולם, משאיות פורקות סחורות, סטיקרים על הקירות, אני עוצר להסתכל עד שיורדות דמעות, זה עוד לילה בלי שינה, הכל סיגריה האחרונה, עוד אור ראשון שמחמם, שמזכיר לי לאהוב מה שקיים בינתיים, מה ששלי עדיין, למרות כל הכאב, היה חשוב לי שתדעי, אני לא נשבר, קם כל בוקר מעפר, ממשיך עוד רגע, עוד קצת עד מחר, זה לא הסוף, מתוך הסדק שתוכי נפער, יצמח לו פרח ואור, לא נשבר, לא נשבר. פתאום נופלות לי הבנות, מה שהדחקתי שמפחיד, סודות קדומים ונבואות, על עולם אחר מוזר, בו אין עתיד ואין עבר, בו אני שלם חופשי מכל השאלות, עוד עגל מתנופף ברוח, עוצר את האוב מתוח, הפצע שבלב פתוח, מתי תבוא לי בחלום, עוד גל של טוב יבוא אלינו, את ואני נהיה לי שנינו, עוד פרי בטן בך יצמח, וכן ביופי אהבה, אני לא נשבר, קם כל בוקר מעפר, ממשיך עוד רגע, עוד קצת עד מחר, זה לא הסוף, מתוך הסדק שתוכי נפער, יצמח לו פרח ואור, לא נשבר, לא נשבר. קם כל בוקר מעפר, ממשיך עוד רגע, עוד קצת עד מחר, זה לא הסוף, מתוך הסדק שתוכי נפער, יצמח לו פרח ואור, לא נשבר, לא נשבר. טוב, זה היה המדי שלנו, ויוסי, אנחנו חוזרים איתך לאותו הרגע, שאתה שם יושב, לאחר שהצלחת לברוח, להגיד, מהמחבלים, מה קורה שם? בעצם המחבלים מגיעים סביב, והם לא מצליחים, הם לא מאתרים אותי. עכשיו, לי ברור שיש לי 5 כדורים במחסנית, ו4 כדורים זה למי שיבוא בפתח, וכדור אחרון זה בשבילי, כי אין דבר כזה שיהיה חטוף סגן אלוף ברצועה, לא בראש בכלל שיש כרגע מאות חטופים ואלפי הרוגים. ובעצם כוח שמסייר שלהם על הכביש, וכוח רגלי, סומכים אחד על השני, ואף אחד מהם לא עושה את הסיבוב הקטן, כדי להגיע אליי או לראות אותי,
אבל אתה הודעת למישהו? אתה השתקת את הטלפון, אבל הם יודעים שאתה מסתתר שם? כן, אני מדווח לאוגדה שנפצעתי, גם שמתי כבר חטא עין על הרגל, כי כבר התחיל לצאת דם. זאת אומרת, ידעת שאתה צריך לחבוש את עצמך, וכבר טיפלת בעצמך. דיווחתי לאוגדה, ביקשתי סיוע של מסוק קרב, ניסו לשלוח, לא כל כך הצליח החבירה הזאת, אבל האוגדה בגדול אומרת לי, אם אתה בחיים ומסתתר, תישאר שם, אין את מי לשלוח לך עכשיו, תסתדר. ואחרי כמה דקות, מתחיל להישמע קרב בצומת, הגיע כוח שהגיע לצומת, הוא לא היה אמור להילחם שם, הוא היה אמור להמשיך למקום אחר, אבל גם הוא הגיע למערב הזה, והבעיה הייתה שהכוח היה נמצא בצומת, המחבלים דרומית אליהם, ואני דרומית למחבלים. זאת אומרת שכל הירי בין הכוח שלנו למחבלים עובר דרכי, כל מה שהם מפספסים. אז אני מדווח לאוגדה ואומר לה, תקשיבי, אם יש שם מישהו עם טלפון, תגידי לו, זה הטלפון שלי, כשהוא מסיים את הקרב, שלא יפסיק, שלא יתחשב בי, אבל כשהוא מסיים, אם יש להם כוח רפואי שייתן לי טיפול, ויחלצו אותי מכאן. והאוגדה אומרת לי, אני לא יודעת מי זה. אין קשר, חלק מהכאוס המטורף שהיה באותו יום. הכוח הזה אגב מסיים את הקרב, הורג את כל המחבלים, יש שם כמעט למעלה מ-20 מחבלים בצומת מעון שהצליחו לחסל שם, וממשיך למקום הבא, אני לא מעז להציא את הראש מתוך השיחים, כי אני נמצא בעומק. מה שעושים אחרי הסתערות בקרבי, זה לסרוק לעומק, לראות אם פספסת מישהו. ואם אני הייתי עכשיו מסיים קרב, ורואה את עצמי מבצבץ, אני יורה, אומר הצלף לראות. חששת מדוץ. כן. זה היה לי מאוד... שהחיילי צה"ל יראו עליך, כי לא ידעו אם אתה מחבל או... מאוד ברור שלשם זה יגיע אם אני אצא החוצה. לא משנה מה אני אצעק, לא משנה מה אני אפנף. סיכוי גבוה שיראו בי, 2 טנקים עוברים על פניי, על 232, גם אליהם אני לא יכול לצאת, גם כי אני פצוע כבר, וכבר קשה לי ללכת ולדרוך על הרגל, וגם ידעתי שלטנק יש דווח קצר שהוא יכול לראות דרכו. כמה זמן כבר עובר? אני יכול להגיד ש5 שעות עברו. 5 שעות אתה יושב שם, לבד, פצוע, כשקרבות מתנהלים סביבך, ומה קורה? ואתה לא יודע, אגב, למרות שהקולות נדמו של הירי, אתה לא יודע אם יש עוד איזה מחבל שפספסו, אתה לא יכול לעשות שום תנועה. אחרי 5 שעות הצלחתי ליצור קשר עם מסגן שלי, שהחביר אליי קצין מבעד אחד, יחד עם רופא ועם 2 לוחמים, שבאמת ידעו איפה אני, ואני הייתי מי הם, עם איזה רכב הם מגיעים, ביצענו חבירה שאנחנו מכירים אחד את השני, שלא יראו עליי ואני לא אצא מחבל פתאום שעבר עם איזה רכב, ובאמת הם חילצו אותי לאופקים, ומשם לסורוקה באמבולנס. אחרי האשפוז, ושהשתחררתי, חזרתי לעוד 520 יום מילואים. וואו. שהסתיימו במאי האחרון. וזהו. זה לא זהו, יש הרבה, אבל סיפור הקרב, הבאמת באמת יוצא דופן הזה, אני חושבת גם אפשר להגיד שמירה, הגנה, נס, נכון? כי אנשים נהרגו שם מאות ואלפים באותו בוקר, וגם עצם זה שהצלחת להיחלץ, גם המקום הזה שהצלחת ולא ראו אותך, אין ספק שיש כאן הרבה ניסים. אני רוצה לקחת אותך לנושא של קבלת ההחלטות. כי אנחנו יכולים לדבר על הנושא הזה רבות, על מודלים ועל כללים, אבל אף אחד לא מכין אדם למציאות כזאת. כיצד אתה קיבלת את ההחלטות באותו בוקר? מה הביא אותך להחליט כך ולא אחרת? אז אני חושב שרצף ההחלטות זה חלק מהדברים שאני יושב פה עכשיו, כי בכל צומת כזאת, כמו 10 דלתות מסתובבות, יכל לקרות עולם שלם שהיה מתפתח מאותה פנייה, מהשוטר שעצר אותי ולא נתן לי לעבור, ועד לכל הדרך שעברתי בהמשך. אני חושב שאחד הקשיים הגדולים שיש לאנשים לקבל החלטות בתחת לחץ, נובע מחוסר יכולת שלהם להאמין בעצמם. במקום מסוים, כל אחד מאיתנו עושה במהלך שגרת היום שלו, הרגילה, ולא משנה כרגע אם אתה מנכ"ל חברה או שאתה עובד בתחנת דלק. אתה מקבל הרבה החלטות. אתה לא שם לב, אבל אתה מקבל 10 החלטות. אם תשב בלילה במיטה עם עצמך ותגיד מה עשיתי היום, הדברים הטובים שעשיתי היום, הדברים הרעים שעשיתי היום, החלטות טובות שקיבלתי, החלטות רעות שקיבלתי. ותראה את ההחלטות הטובות האלה, זה יגרום לך להאמין בעצמך. בתוך הדרך הזאת, ההחלטות ילכו והתגברו מבחינת הכובד שלהם, מבחינת האחריות שלהם. וכשאתה נמצא בתוך, ואמרתי ברוב שנות חיי הבוגרים, הייתי בתפקידי ניהול, בתפקידי פיקוד, גם בצבא, מרמת מ"פ, מג"ד, כל שרשרת הפיקוד, אתה מקבל אלפי החלטות ביום, לא מאות החלטות ביום. ואז כשאתה מגיע לאירוע טראומטי,
הפריז שקורה, בגלל החוסר אמון שלך, אם אתה מקבל החלטה או לא, אם אתה יכול לקבל החלטה, אם תהיה טובה או לא, מצטמצם למינימום. אני יכול להגיד שהרבה מהדברים קרו אינסטינקטיבית, אוטומטית, שזה טוב, כי אם הייתי מתמהמה שנייה אחת, כנראה ששנייה הפרידה בין ימין אז לשמאל. אתה אומר שההחלטה להאמין בעצמך, להאמין שאתה תצא מזה, לא הרמת ידיים, ובכלל במהלך החיים ההחלטות שקיבלת, זה מה שגרם לך, אתה חושב, לא לקפוא, או כן לפעול, כן להילחם, כן לעשות את מה שעשית? כן, אפילו יותר מזה. אני חושב שאולי נחליף על זה מילה קצת לקראת סוף הרעיון, אבל אני מעביר הרצאות על השביעי באוקטובר, באמת על האירוע הזה. כן. והכותרת של ההרצאות שלי זה פיתחו לי פתח כחודו של מחט והפתח לכם פתח כפתחו של אולם. שזה מה אומר בשבילך? המשפט הזה אומר לי שאנחנו חייבים לעשות. זאת אומרת, להיות באי עשייה, להיות באי עשייה בהכרח, מוביל אותך לכישלון. אם אתה רוצה להצליח, אתה צריך לעשות משהו. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, ואני אומר, אני לא לוקח את זה לצד המאמין, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תעשו מעשה קטן מצדכם. הוא לא צריך את המעשה הזה, הוא יכול לעשות את זה לבד, אבל הוא יודע שאם אנחנו נעשה אותו, יגרום לנו להאמין בעצמנו, יגרום לנו לקבל החלטה יותר טובה, ובהכרח ייפתח לך אולם שלם, מפתח בגודל של חוד של מחט. ובאירועים שלי, אני בכל נקודה מסוימת הייתי בצומת, והסיכויים שלי הלכו והצטמצמו, וראיתי את זה עוד שנייה מגיע, ואז עשיתי מעשה, נפתח לי שתי אפשרויות כבר, לפני כן לי אפשרות אחת, נפתח שתי אפשרויות. ואז גמרתי את המחסנית, אני הולך, זהו, נבראים לכדורים, שנייה אחת, תראה כמו שצריך, הרווחת עוד כמה שניות כי פגעת בהם. רצים אחריך, אין לך מסתור, מצטמצם, זהו, עוד שנייה מגיעים, הנה ראיתי איזה משהו, עכשיו נרוויח פה עוד כמה שניות במסתור הזה, נפתח לך שוב פעם משהו. אני רוצה לשאול אותך שאלה, שלא חשבתי, זה לא כתוב לי, אבל חשבת על נוהל חניבעל אותו רגע? בהחלט. למאזינים שלא יודעים, נוהל חניבעל זה לא חוטפים חייל צה"ל, נכון? אם מגיע רגע שבאים לחטוף אותי, אני לא נותן את עצמי, נכון? לא חוטפים חייל. לא חוטפים אותי חי. הנוהל מדבר על זה שעשו שינוי בהנחיות לגבי כמה אתה מסכן חטוף חי, חייל חטוף חי, או חשש לחייל חטוף חי. אני אגיד זה רק בשנייה אחת. בעבר היה אסור, אם היה רכב שפורץ מחסום, לא יורים לתוך הרכב. למה? כי חוששים שיש שם חטוף חי ויכולים לפגוע בו ולהרוג גם את החטוף. היום לא עושים את זה. היום יורים. זאת אומרת, השארת כמה כדורים, כי אולי. כן, בהחלט. אוקיי, זה ככה עלה לי בראש, כי אתה אמרת, השארתי כמה כדורים, ואני לא אהיה הסגן אלוף שיחטפו אותו. זה כאילו מה שהרגשתי בחיים. כן. כן. אני רוצה לשאול אותך, אתה מוביל עובדים, אתה מנכ"ל חברה, אתה עובד עם הרבה אנשים. יש הבדל בין להוביל עובדים להוביל חיילים? כי אתה במהלך החיים הובלת הרבה מאוד אנשים. ובידיים שלך זה חיים של חיילים, חיים של אנשים. זו שאלה מאוד מעניינת. תמיד שדיברו אותי על להוביל אנשים בצבא, דגלתי בזה שאני מעולם לא אתן פקודה לחייל שלי כדי לבצע משהו. בפקודה. הכוח בפקודה הוא קיים. הדרגות שיש לנו על הכתפיים, יותר לך את הכוח להגיד לו בפקודה לבצע משהו. אבל אם אתה תגרום לו ללכת אחריך, לא מתוך הפקודה, אלא מתוך זה שהוא מאמין בך, מתוך זה שהוא רואה בך כמוביל, כמנהיג, כי הוא סומך עליך, הביצוע שלו יהיה הרבה יותר טוב, וגם האורך זמן שהוא יכול לבצע יותר טוב. כשאני יצאתי לחיים האזרחיים, מהר מאוד אגב, עשיתי רק שנה אחת קבע, כן. לקחתי את זה איתי. ובכל מקום שהייתי בו בניהול, יכלתי להגיד לעובדים, אני המנהל, ואתה עובד, זה מה שאתה תעשה עכשיו. אני לא זוכר מקרים כאלה, שהייתי צריך להגיע לנקודה הזאת. אז אני חושב שיש מקום יותר קל להוביל חיילים כרגע, שנמצאים תחת מסגרת מאוד ברורה. כי הם מקבלים פקודות, אין להם ברירה. כי יש בה פקודות סדורות ונמצאות, ולהוביל דווקא אנשים יותר קשה. אבל אני חושב, מי שמפקד טוב, הוא מנהל את האנשים בצבא, כמו שהוא מנהל את האנשים באזרחות. תראה, אתה אותו בוקר לקחת מחסנית, 2 מחסניות ואקדח ויצאת. מה אומרים לאישה באותו רגע? לילדים? אומרים משהו? שלא. זהו?
אני יכול להבין מאיפה השאלה מגיעה, כי אנחנו נמצאים היום כמעט 3 שנים אחרי 7 באוקטובר. 2.5. ובאותו שבת, גם שזה היה ברור שזה משהו מאוד מאוד קשה, הילדים חיים אותי כאיש צבא בכל בכל שנות חיים. זאת אומרת, כן. אז נכון שזה היה ל-80-90 ימי מילואים בשנה, וזה היה תעסוקות מבצעיות, וזה היה זבבים, כשהיה זבבים, לבנון השנייה, וטבר. אז הם יודעים שיש לאבא תפקיד בצבא, הם יודעים שכשקוראים לו הוא צריך ללכת. זה חלק ככה הבית בנוי. כן. אז זה נכון שבעיניים אשתי ראתה את גודל המשימה, כי זה באמת היה, לא קראו לך, כולם צועקים הצילו, עשרות מחבלים, אני יודע, עשרות מחבלים באותו רגע, אז זה עבר לי בעיניים אליה חזרה, כאילו היא אמרה לי תשמור על עצמך גיבורה, גיבורים, גיבור. חייבים לומר את זה, באמת. תראה, יש נושא שצריך לדבר עליו. אתה נפגעת גופנית, ירו בך, פרקת את הכתף, ירו בך ברגל. זו פציעה חיצונית. בוא נדבר קצת על הפציעה הפנימית. אתה באמת איש חזק, יכול לקבל החלטות, אבל יש משהו שאין מה לעשות. הנפש שלנו היא רגישה. רוצה לדבר על זה כמה מילים? כי יכול להיות שיש אנשים שמאזינים, והם לא מדברים על זה, או חוששים, או מתביישים. בוא נדבר קצת על הנפש. באמת הסיבה היחידה שאנחנו נדבר על זה, זה באמת בגלל אותם אנשים. כי כשאני הייתי באותו אירוע, בשעות האלה, משהו בי נשבר. ולהודות בזה שמשהו נשבר בי, לקח לי המון המון זמן, ולהתמודד איתו, אני משער שיקח עוד הרבה זמן. הנפש שלנו היא לא חסינה בדיוק כמו הגוף. שאנשים חושבים שהם מאוד מאוד חזקים. אני אומר עוד פעם, הייתי באירועי לחימה בעבר, ועשינו סדנאות היפרוונטילציה לחיילים, ושיחות, אבל אירוע כזה של להיות כל כך הרבה זמן לבד, בי בפנים שבר משהו. כן. וההשפעה של זה היא לא מיידית. זה לא כמו כדור שפוגע בך, ואתה ברור לך, פגע כדור, יש טיפול, תופרים, ניתוח, נגמר הסיפור. נגמר לפחות ושיקום. החלק הראשון בהחלמה של הדבר הזה, זה להודות בזה. זה להכיר בזה שאנחנו לא, אנחנו חזקים, אבל לא הכי חזקים כמו שאנחנו חושבים. לזה קוראים היום פוסט-טראומה, נכון? כן. יש את הטראומה, שזה כאשר אתה נמצא, זה 5 שעות שאתה נמצא באירוע, ויש את הפוסט-טראומה, כשהאירוע כבר עובר, שאנחנו מגיעים למקום יותר בטוח, לפעמים הביתה, מסיימים את המילואים, מסיימים להגן על המדינה, מסיימים את ה-so called אירוע קרבי מכונן, ואז מגיעים הביתה, ומה לפעמים קורה? הטריגרים הם אינסופיים, והנורא ביותר זה שאתה לא יודע שהטריגר מגיע. אתה פוגש אותו רק כשזה כבר קורה. ומי התקפי חרדה? כי המכונת גביסה שואבת את המים באותו צליל שנשמע מסוק שמשגר הילפייר. והטריקת דלת של השכן מלמעלה נשמעת לך בדיוק כמו מרגמה שנופלת לידך. ודרך סיוטים שאתה לא שולט בהם, חוסר שעות שינה מטורפות, אבל הפער הגדול ביותר הוא מגיע בעיקר בתקופה שבה לא הודעתי ששם אני נמצא. וכשהרגשתי שטריגר כזה מתקרב, פשוט חזרתי חזרה לתוך ההתעסקות שלי, לתוך הדברים שלי. כי פעילות, הפעלה דוחה את המחשבות. נכון. וכשאתה בתוך 520 ימי מילואים אינטנסיביים במעורבות, אתה לא מצליח לעשות את הניתוק הזה שנייה אחת מבחוץ ולהסתכל על עצמך מבחוץ. ואז אתה פוגש את זה שאתה הכי לא מוכן. והפער הגדול, אגב, לצערי, כשאנחנו חוזרים הביתה, בבית ובעבודה, מסתכלים ואומרים, הלו, היית ב-500 יום מילואים, חזרנו חזרה לבית, צריך לתת עכשיו 120%.
הם לא תמיד בבית יודעים, לא פתחת, לא שיתפת, לא חשפת. כי בני הבית לא יודעים שאתה נמצא באיזה אירוע אחר, נוסף. הם לא יודעים שאתה עכשיו עם 40% capacity, ויש ציפיות ל-120%. ככה הסביבה מסתכלת ומתנהגת. ואני יודע שאנחנו מדינה של עצבנים. אני יודע שאנחנו בכבישים וכל הדברים. צריכים להסתכל למי ושמאל ולזכור שיש לנו אלפי הרוגים, סליחה, מה-7 באוקטובר. יש לנו עשרות אלפי פצועים. בנפש גם. זה אומר שלפחות פעם ביום מסתכלתם ימינה שמאלה, מישהו לידכם הוא פגוע נפש. תחשבו על זה כשאתם עושים את הצד הבא שלכם. מולו. אז עצה שלך למי שככה מאזין, לא להתבייש, ללכת ולקבל טיפול, כי טיפול עוזר. נכון? חד משמעית. חלק מהשליחות שלך, חלק מהטיפול שלך זה ההרצאות. אתה מרצה, נכון? בוא תן לנו כמה מילים על ההרצאות האלה, אולי מישהו מאזין, ירצה להזמין אותך להרצאה, אז אני בדרך כלל לא נותנת פרסומות, אבל כאן זה לא פרסומת, זה טיפול. אז תן כמה מילים על ההרצאות ועל הסיורים שאתה עושה גם בעוטף. כן. אז לגבי הסיורים בעוטף, זה נע, גם הרצאות, זה נע בין ארגוני מנהלים, ועדי עובדים, ועד לתלמידים של שביעיסטים, שמיניסטים. כן. גם חיילים שנמצאים בקורסים, מזמנים אותי למילואים היום כדי להעביר להם סיורים. הסיור בעצם מתבצע באזור שבו אני נלחמתי, בכל המקומות הכי חשובים, לא הכי, הכל היה חשוב, אבל בהיילטים של אזור 232, של כביש הדמים בעצם, והיתרון הוא שהסיור הוא חווייתי ממי שנלחם שם. והוא מלווה גם בקולות שהיו באותו בוקר, ומלווה בתמונות של אותו בוקר. וזה לא עוד הדרכה של מדריך בארץ ישראל שמדריך כרגע, אלא מישהו שחווה באמת על בשרו. אני חייב להגיד שכל סיור כזה אני גם מגלה משהו על עצמי מחדש. אוקיי. כאילו אלה שעברו איתי את הסיורים בשנתיים האחרונות, ראו שאנחנו מגלים ביחד דברים שחלק מהם המוח רצה לשכוח, ועכשיו הוא מתחיל קצת לאבד ולשחזר. ההרצאות בעיקר הם באמת לשביעיסטים, שמיניסטים, לקראת שירות משמעותי בצבא, מתוך הנושא שמוביל את זה של אחריות חברתית. סוף הצבא זה כור היתוך, שלוקח את כולנו, את הבחור מקיסריה ואת הבחור מיפו, אגב אני גדלתי ביפו, אז אני מרשה לעצמי לדבר על זה, שם אותנו באותו אוהל, שם אותנו באותם מדהים, ולומד אותנו את הכלל החשוב שאנחנו אחראים אחד על החיים של השני. כן. וכששואלים אותי בהרצאות, מה הסיבה שקמת בשביעי בבוקר והלכת? בסדר, יש לחימה, בסדר, תחכה, תשמע, יש לך משפחה, אתה במקום הבטוח. המקום שהוביל את זה, זה באמת האחריות החברתית. הדבר הזה שאני יודע שכשמישהו אחר בצרה, צריך לבוא לעזור לו. כשאני אהיה בצרה, או כשמישהו, משפחה שלי בצרה, אני ארצה שכל מי שיכול, שהוא כרגע לא בסכנה, יבוא ויעזור להם. וגם כל מי שרוצה לשמוע, אם זה גמלאים, אם זה צעירים, נכון? אתה לא תעשה העדפות. אם יש מישהו שמזמין אותך, אז אתה הולך. אני אגיד משהו. כן. ההרצאה הלא האחרונה שלי הייתה לבר מצווה. אוקיי. הורה בחנוכה אמר, אני רוצה להעביר סיפור של גבורה, ויצר איתי קשר, לא יודע איך הוא הגיע אליי, לא זוכר בדיוק הוא הגיע אליי, ואמרתי, שמע, איך אני עושה עכשיו רידוד של המצגת שלי, שהיא כוללת דברים שהם לא לילדים בני 12-13, והצלחנו באמת לעשות איזשהו רידוד, ולהעביר להם באמת המסר הזה של האחריות החברתית לקראת גיל 2-13. אז אני אומר, לא רק גמלאים. כן, לא כל מי שרק רוצה לשמוע. הזמן שלנו ממש טס. לסיכום, הכנתי כל כך הרבה שאלות, אני יכולה לשבת איתך שעות. מה הדבר הכי חשוב שהיית רוצה שהמאזינים ייקחו מהשיחה שלנו? התחלנו את השיחה על מה היה ב-6 באוקטובר. נכון. ואני חוויתי ב-6 באוקטובר. יותר למיקרופון. דיברנו על מה היה ב-6 באוקטובר. ב-6 באוקטובר אני חוויתי את אחד הרגעים הכי מאחדים שיש בשנה. אצלנו, אני גר במודיעין, במרכז הצומת, בלי תיאום משטרתי, בלי כלום, כל שנה, כל הבתי כנסת יוצאים עם הספרי תורה, זה כמעט 4 או 5 או 6 בתי כנסת, זה עשרות ספרי תורה עם מאות אנשים, במרכז הצומת ל10 דקות של ריקודים ביחד, וחוזרים חזרה כל אחד, האשכנזים והספרדים, והרגע הזה של האחדות מאוד מאוד חסר לי בשנתיים וחצי האחרונות. ואנחנו נעבור כל מכשול. אני בהרצאה בסוף מסכם אותה ב-tough time never less, ב-tough people do. אנחנו קשוחים, יהיה לנו עוד זמנים קשוחים.
אבל אם אנחנו נדע באמת לחזק את עצמנו מבפנים באחדות שלנו, אין מכשול שלא נעבור, וזה מה שאני מבקש מכל מי שמאזין לנו. אחדות. אחדות. יוסי טובול, מה אני אגיד לך? ריגשת אותי מאוד. אני באמת מאמינה שהסיפור שלך יצא מהלב ונכנס ללבבות רבים. ואני רוצה לומר כמה מילים. באמת תודה שהגעת, תודה ששמענו מהי מנהיגות אמיתית. מה זה קבלת החלטות? לא כותרת בלינקדין. באמת, תחת אש, איך עומדים תחת אש. תודה, תודה, תודה רבה לך. ומאזינות ומאזינים, בנימה אישית, לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה לעצור רגע לזכור את הלוחמים, את הלוחמות, הגיבורים והגיבורות, שקמו באותו בוקר של 7 לאוקטובר, וגם לאחריו, בלי לשאול שאלות. שיצאו מהבית, מהמשפחה, מהחיים עצמם, ונעמדו כחומה בצורה מול הרוע. לזכור את אלו שגם לא חזרו. את אלו ששילמו בחייהם, כדי שנוכל לשבת פה ולדבר היום על תקווה, לחבק את כל הפצועים בגוף ובנפש, בדיוק כמו שאמר יוסי, הם נמצאים סביבנו, בואו נהיה רגישים אליהם. את אלה שנושאים צלקות, אלה שלא תמיד רואים אותם בעיניים, אלא מרגישים עמוק בנשמה. להגיד תודה, תודה ללוחמים, תודה למשפחות, תודה לרוח הישראלית שקמה כל פעם מחדש, שנשכיל לשמור אחד על השני ושנהיה ראויים להם. נתפלל לימים שקטים. תודה לכם מאזינים שהייתם איתנו בזמן זהב. אם מצאתם ערך, נתרמתם מהתוכנית הזאת, העתק הדבק, תעבירו למישהו, שעוד מישהו ישמע. לעשות טוב בעולם זה תמיד טוב. תודה למשה חייקה שם מעבר לזכוכית. נתראה בשבוע הבא עם נושא חדש ומרתק, וכדאי לזכור, לא הגיל שקובע, אלא איך אנחנו פוגשים את החיים. אני הייתי נעמי חייקה, תודה רבה. מזל שיש אותה, תמיד את מנגנת, תמיד שלמה עם עצמך, ברוך את מלטפת את מיתרי אהבתך. איזה מזל, מזל מראה לי את עצמי, מתלהב כמו ילד, מתפנק בך ואז אני נשאר. בסוף כל לילה אני בא, את רזי צניעותך את נותנת לי ללמוד, וריחמת עליי כמו